עכשיו אחד הדברים הכי חשובים כמובן בטיול לדרום אמריקה, כמובן זה דרכי הגעה, צריך להגיע לשם כמובן, ואנחנו מדברים על אזור שהוא בסך הכל די רחוק מישראל, ואנחנו כמובן נגיע בטיסה. בגדול יש אופציה מרכזית אחת, האופציה המרכזית מבחינת טיסות כמובן היא דרך יעד ביניים באירופה. עד לפני כמה שנים הייתה טיסה של אלה לסאו פולו ברזיל, כרגע הטיסה הזאת לא קיימת יותר, אנחנו כרגע עובדים על אפשרויות נוספות שבעתיד הקרוב, גם בעיקר בגלל השמיים הפתוחים, שבאמת תהיה טיסה לדרום אמריקה שתימשך 13-14 שעות ובאמת נוכל לחסוך שעות המתנה באירופה. אבל נכון לעכשיו באמת דרך יעד ביניים באירופה, אם זה ספרד, איטליה, גרמניה, אנגליה, צרפת, הולנד, טיסה שנמשכת בדרך כלל בין 3.5-5 שעות, וטיסת המשך של בין 10-14 שעות למגוון מאוד גדול של יעדים בדרום אמריקה. כמובן שאפשר לנחות ביעד אחד ולחזור מיעד אחר, לא בהכרח מייקר את הטיול, אבל כמובן יחסוך לכם זמן ובהתנהלות, ובאמת ימקסם בצורה אופטימלית את הטיול שלכם. כל הנושא של הוויזות. אז קודם כל, בשורה ראשונה, בשורה טובה, ישראלים לא נדרשים לוויזה לרוב המדינות בדרום ובמרכז אמריקה. יוצא דופן, נכון לעכשיו, היא בוליביה, בעקבות מבצע צוק איתן ב-2014, הם החליטו שעכשיו ישראלים נדרשים לוויזה. הוויזה הזאת בדרך כלל תקפה לחודש, נכון לעכשיו לא ניתן להוציא אותה בארץ, אלא בכל מדינה שיש בה קונסוליה של בוליביה או שגרירות, אם זה באירופה או בדרום אמריקה בדרך כלל, בכל המדינות השכנות של בוליביה, אם זה ארגנטינה, אם זה צ'ילה, אם זה פרו, אם זה קולומביה. אז ככה, אני יודע שהרבה מאוד אנחנו הרי ישראלים, אנחנו תמיד רוצים לקצר תהליכים ורוצים למקסם את הטיול, וזה בסדר גמור. אז אני יודע שהרבה מאוד אנשים רוצים להוציא את הוויזה בגבול, לגיטימי. אז אני ממליץ לא להסתכן ולא להוציא את זה בגבול, למרות שאני יודע שמדי פעם אפשר להוציא בגבול, אלא להוציא את זה באחד מהנציגויות, או בקוסקו או בלימה שזה בפרו, או בשאר המדינות השכנות. אני אישית, יש לי אזרחות זרה נוספת, דרכון אירופאי במקרה הזה, ואז שנכנסתי לבוליביה שנה שעברה, כמובן לא נדרשתי לוויזה, אז ברגע שיצאתי מבוליביה אמרתי, נשאל באמת את השאלה הזאת בשביל כל החברים הישראלים שבאמת רוצים לדעת מה באמת, האם אפשר להוציא את הוויזה בגבול. אז באמת שאלתי וקיבלתי שתי תשובות. פקיד אחד אמר לי, אין לי בעיה, אין בעיה, תלך לקולגה שלי והוא ינפיק לך את הוויזה. לישראלים כמובן, הלכתי לקולגה והוא אמר לי, מה פתאום? אתה צריך ללכת לקוסקו או ללימה ובאמת לעשות את כל התהליכים שם. אז זה אומר שבעצם לפעמים אפשר ולפעמים אי אפשר, ואני בהחלט לא הייתי מסתכן ולא לוקח את הסיכון שיחזירו אותי אחורה. עכשיו לגבי הקהל הקצת יותר מבוגר שנוסע לבוליביה ומתכנן טיול קצר שבדרך כלל כולל שירותים שמוזמנים מראש, אז ברגע שאתם מזמינים בתי מלון וטיולים מראש, אז הספק המקומי שהזמנתם את הכל דרכו כן יוכל להסדיר לכם את הוויזה מראש וכן תוכלו להגיע למעבר גבול. אבל אם אתם מוצ'ילר שמגיע בלי הזמנה של שירותים לגבול, הסבירות שינפיקו לכם ויזה היא 50-50 או אפילו טיפה פחות, ואני לא הייתי לוקח את הסיכון הזה. האם אפשר להגיע לדרום אמריקה עם כרטיס טיסה לכיוון אחד? אני רוצה להגיד שלא, למרות שבגדול אפשר, מהסיבה הפשוטה. רוב הסיכויים שאם אתה תרצה לנחות בדרום אמריקה עם כרטיס לכיוון אחד, יעשו לך בעיות בכניסה ולא ייתנו לך להיכנס, מאוד מאוד פשוט, לא בטוח, אבל זה בגבול הסבירות. מעבר לזה, היום הרבה מאוד פעמים גם ישראלים נדרשים וגם כן מטיילים אחרים מהעולם, נדרשים לכרטיס יציאה מכל מדינה ומדינה.
אז את הדבר הזה, אם אתם אנשים שמציגים כמו שצריך, נקרא לזה, זאת אומרת, עם הופעה ייצוגית, ואמצעי תשלום וכסף מזומן, לא תהיה בעיה. אבל כרטיס לכיוון אחד, רוב הסיכום שיעשו לכם בעיות, אותו דבר תייר שמגיע לישראל עם כרטיס לכיוון אחד, רוב הסיכויים שלא ייתנו לך, לא ייתנו לו להיכנס לארץ. אז מה שאני כן ממליץ, וזה טיפ מאוד מאוד חשוב שתקף לכולם, זה פשוט לבחור חברת תעופה שטסה לכמה שיותר יעדים בדרום ומרכז אמריקה, בלי לציין חברות עכשיו, חפש חברות ספרדיות, הן מגיעות בדרך כלל לרוב היעדים בדרום ומרכז אמריקה, ואז במקרה הצורך, אם תרצה לבצע שינוי יעד, יעלה לך קצת כסף, אבל תוכל לחזור באמת מכל יעד בדרום אמריקה, ובאמת בלי הסיכון שלא ייתנו לך להיכנס לדרום אמריקה. מבחינת כספים ותקציבים בדרום אמריקה, אם נצא מנקודת הנחה שאתה נוסע באמת לפרק זמן של חצי שנה, ואתה רוצה באמת לראות את המקומות העיקריים, ולעשות טרקים, ולעשות אטרקציות מדי פעם, אתה תצטרך בממוצע בין 1,800 ל-2,000 דולר לחודש, וזה לא כולל, כמובן טיסות בינלאומיות וטיסות פנימיות. כשאני אומר ממוצע 1,800-2,000 דולר לחודש, זה בערך בין 7,000 ל-7,500 שקל. אני כמובן מתכוון לעלות ממוצעת. יש מדינות כמו בוליביה, כמו שאמרנו קודם, שמאוד זולות. אז זה לגבי כמובן טיול של חצי שנה. כמובן שכמו שהמלצנו קודם, ניתן כמובן לטייל הרבה פחות זמן, גם חודש, גם חודשיים. אז כמובן שאם אתם תטיילו חודשיים, זה לא שאתם תוציאו 2,000 דולר לחודש. כמובן אפשר, אבל במקרה הזה לא תספיקו לעשות את כל מה שאתם רוצים. אז שוב פעם, זה תלוי כמה זמן... זה תלוי כמובן מה תרצו לעשות וכמה ואיפה תחליטו ללון. אני מעריך שבוא נגיד שאם אמרתי לטיול ארוך עד 2,000 דולר, אז טיול של חודשיים עד סביב 2,500 דולר, 2,500 דולר, 2,800 דולר, בהחלט יאפשרו זאת, כאשר קולומביה ופרו הן נחשבות למדינות ממוצעות מבחינת עלויות. אם יש לנו אולי את ארגנטינה, צ'ילה וברזיל, למרות שברזיל קצת יותר זולה עכשיו מאז הפיחות, קולומביה ופרו בהחלט יאפשרו לך בתקציב של 2,500 דולר לעשות טיול של חודשיים.